זה תמיד יכול להיות, זה שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. רושם בתוך יומן בשר, כולנו אז שמים אבק של אהבה. רושם בתוך יומן בשר, מביטים למעלה ונושאים תפילות, שבינתיים שוכחים שהמשמעות לחיות היא לשאול את השאלות ולענות. בעיניים משוקעת מסתובב, זה תמיד יכול להיות, שידליק לך את הלב, יפרוק את הכאב בשלווה. להדלקת הנר החמישי הנני מזמינה את מר יצחק קולטניו, יליד 1928, ניצול גטו ז'ורנישה שבוויניצה. נר זה אנו מדליקים לכבוד חסידי אומות העולם שנתנו מסתור ומחסה, שהיו מוכנים לחיות בפחד מתמיד ולחלום בלילות את צעדיהם הכבד והמאיים של התאילנים, רק מפני שאדם לאדם חייב להיות אדם. אלה הצדיקים של סדום שבזכותם העולם לא קרב. להדלקת הנר השישי הנני מזמינה את מר יצחק גולדברג, יליד 1931, ניצול גטו מינץ. נר זה אנו מדליקים למען ולכבוד אלו שהצליחו לשרוד ולהציל חיים מתופת השואה, אלו שנותנים לנו עדות